עם השלושה מיליון ביוש, על פי צהל ולא שום גורם אחר, ושני מיליון בעזה, שזה סיפר לנו טורג'מן בופרת יצוקה, אין לזה ויכוח, ועוד 1.8 מיליון ערבים ודרוזים בישראל, שגם אין ויכוח, זה על המס הישראלי. אם תחבר 3 ו-5 ו-1.8, תגיע ל-6.8 מיליון פלסטינים בארץ ישראל המערבית. כשאתה מסתכל על, על תחזיות של פרופסור סופר, אז אנחנו כבר שנה, כמו שהוא הודיע לנו בשנת 2002, כבר לא קיימים. אוקיי, אנחנו כבר מתייחסים לדברים שנאמרו אתמול בוועדת החוץ וביטחון. המנהל האזרחי הביא נתונים פלסטינים. היום התחיל קרב הדמוגרפים אצל קלמן, בתוכנית שלו, פליישמן ככה. פרופסור אמנון סופר, המכונה בעבר, פרופסור אמנון סופר ערבים, אמר שהוא אגב ב-2000 הוא קבע שאנחנו נהיה עם רוב ערבי. הוא קבע אם נוסיף 5 מיליון פלסטינים ל-1.8 מיליון ישראלים, יש רוב מוסלמי. הדמוגרף פרופסור יעקב פייטלסון אומר, הנתונים כוללים לא רק מהגרים, אלא גם את ילדיהם ואף את הנפטרים. כן, א', אני שמח מאוד שצהל, הגוף שאמור לספק את הנתונים האלה רשמית, מסתמך על אישות שהיא באמת רוצחת את האזרחים שלה, טוענת שיהודים בבני קופים וחזירים, טוענת שהם... אבל אין ברירה, אין אף אחד שספר אותה. יש ברירה, כשצהל בא ונותן נתון, הדבר הזה צריך להיות נתון בדוק, כי זה משפיע על המציאות, והוא הגוף הבודק. הכל בסדר. לא צריך להסתמך על שקרים, אולי גם נבדוק וגם נבין שהישיבה שלנו בארץ היא לא... זה ברור, אבל זה טיעון, אני עכשיו נחזור עכשיו רגע... לא, אני אין לטיעון הזה, אני לא רק שאני לא מאמין לו, אני גם מאמין שאנחנו ננצח גם את הדמוגרפיה. גלית. אני טוענת שהשמאל מזהה את הבעיה נכון. השמאל מזהה את הבעיה נכון. יש פה בעיה, זה לא משנה עכשיו אם זה 3, 4 או 5 מיליון. יש פה אוכלוסייה גדולה מאוד פלסטינית, ואני לא יודעת, הפתרון שהשמאל נותן הוא פתרון היום ונורא, אבל אז יש פה בעיה, יש פה בעיה, ואני לא יודעת איך... אני שואלת אותך, קלמן, כנציג הציונות הדתית, מה עוד 10 שנים, עוד 20 שנה, מה אנחנו הולכים לעשות איתם? כשאולי הם יהיו רוב לפחות חצי-חצי. יש פה בעיה. את השאלה הזו שאל גם ארנון סופר ב-87, והייתה לו גם תשובה. אז אנחנו ב-2080. שנייה. ב-1987 ארנון סופר, שהוא מבין יותר ממני וממך, לכאורה, אמר שבשנת 2000 לא תהיה כאן מדינה יהודית. הייתה, אחר כך הוא בא ב-2002 ואמר, לא. תוך 15 שנה, כלומר עד 2017, לא תהיה פה מדינה יהודית כי לא יהיה רוב יהודי. זה קרה לפני שנה. ואז הוא אמר, לא ידעתי להעריך שתהיה עלייה, לא ידעתי להעריך פה, שזה משהו שדומה אולי באחוזים קצת פחות טובים למדור של מרים בנימיני. קלמן, עוד 100 שנה, עוד 100 שנה, יהיה פה כמעט חצי. לא, לא יהיה פה כמעט חצי. תהיה עלייה, כי אני מאמין בעלייה, תהיה ילודה יהודית, כי אני מאמין בזה. לא, כבר היום זה שווה. כבר היום, בתוך מדינת ישראל, יהודים וערבים שווים, וערבים, גם הפלסטינים, יורדים כל הזמן, ואנחנו עולים כל הזמן. קלמן, תן לי לעזור לך, מה שאתה בעצם אומר לגלית, ולשאלה האמיתית שנשאלת היא, אני מוותר על הדמוקרטיה, ואני שומר על היהודים, על המדינה היהודית. זאת אומרת שאני אומר לערבים שגרים מעבר לקו הירוק, אתם אמנם גרים בארץ ישראל, במדינת ישראל, אבל אתם חסרי זכות הצבעה, כמו היום בדיוק. רגע, יש לי נתון. זה הפתרון של הימין. נתון. לוותר על הדמוקרטיה. היום 4,444 יום בדיוק שהפלסטינים, שיש להם ריבונות, יש להם פרלמנט, ויש להם בית המשפט. כבר הצביעו פעם, לא הצביעו. אין להם מדינה, ולכן אין להם מה להצביע על הדבר הזה. כי זה לא מעניין אותם, כי הם עוד לא מדינה. הם היו הצבעות בלחי ובעצם. אבל רגע, אני אשאל אותך שאלה. אני בא ואומר לך, אתה יודע, אני אגיד לך, יש הרבה דברים שמפריעים לי, ואני חייב לומר שהמצב שהקיים הוא מצב, מה שקרה, הכרח אפילו יגונה. אבל רגע, שנייה, אני שונה מקלמן. אני אומר לך, אוטונומיה, זה מה שהוחלט. הם חיים באוטונומיה. יש להם שלטון עצמי. חברים, אוטונומיה זה מילה מכובסת לשליטה בעם אחר. ממש לא נכון. זה המציאות, מה לעשות? אתה שולט בהם, ואתה אומר, אתם תחליטו באיזה יום אתם מפנים את הזבל. אותי מעניין הרוב היהודים. הקטר מהסיפורים שלכם, אי אפשר לברוח. הרי זה מה שאמרתם לנו על עזה. אמרתם, תצאו, כי יש פה רוב. יצאנו. אתם אומרים שהם הערבים שם. עכשיו אתם סופרים את 2 מיליון שם. בוודאי שאנחנו סופרים. וכשנצא מיהודה ושומרון...